תקציב עיריית קריית גת לשנת 2022 גדל בכ-220 מיליון שקלים ויעמוד השנה על כ-1.3 מיליארד שקלים. תקציב 2022 עומד בסימן התרחבות משמעותית בכל התחומים. בנייה, אכלוס שכונות חדשות וקליטת אלפי משפחות, הגדלת מערכת החינוך והשירותים לתושב. על אף האתגרים ומבלי להעלות ארנונה, עמדה העירייה ביעדי העברה וההתייעלות וצפויה לסיים את 2021 בתקציב מאוזן ללא גרעון כלל, והמגמה צפויה להמשיך גם בתקציב 2022. כל זאת מבלי לפגוע בשירותים לתושב. להפך, תקציב החינוך גדל בכ-20 מיליון שקלים ויעמוד עתה על כ-211 מיליון שקלים, גידול של 11% מהשנה החולפת לטובת תוכניות חינוך, חדשנות וקידום הישגים במתמטיקה ומדעים, כאשר 50 מיליון שקלים יופנו לחינוך הגיל הרך. תקציבי איכות הסביבה גדלים גם הם משמעותית השנה, מ-58 מיליון שקלים בשנה שעברה לכ-70 מיליון שקלים השנה, עלייה של 20%. תקציב הרווחה עולה גם הוא, מ-76 מיליון שקלים בשנה שעברה ל-82 מיליון שקלים שיושקעו לטובת אוכלוסיות מוגנות ואוכלוסיות בסיכון. תקציב התרבות והספורט עולה ב-26% ויעמוד על 26 מיליון שקלים ביחס ל-19 מיליון בלבד בשנה שעברה. קצב הבנייה בקריית גת חסר תקדים, עם תקציב של 534 מיליוני שקלים לבינוי תשתיות ופיתוח כרמי גת. 98 מיליון שקלים נוספים תוקצבו להנדסה ופיתוח, וכוללים חידוש תשתיות תנועה, כבישים ומדרכות ברחבי העיר, תאורה מים וביוב, מיזמי התחדשות עירונית וטיפול במבנים מסוכנים. וזה לא הכל. בשנת 2022 צפויה העירייה לחתום על הסכם גג נוסף, לקדם את הבנייה ממערב, להרחיב עוד את גבולות העיר ופארק התעשייה. ולא הזכרנו את תקציבי הביטחון, הסיור והשמירה, השירות הצעירים, נגישות ותחבורה. הגדלת ההכנסות העצמיות של העירייה מפארק התעשייה אל מול ההפחתה בהכנסות במשרדי הממשלה מצעידים בבטחה את עיריית קריית גת אל עבר עצמאות כלכלית וחוזק מבני בתקציב. עיריית קריית גת, ממשיכים בעשייה. התקציב המלא עומד לרשותכם באתר האינטרנט של העירייה ובדפי הפייסבוק. מוזמנים לעקוב, לקרוא ולדעת.